כן, אנחנו מתחילים את הקדלה מהשנה. בפעם שעברה אנחנו הסברנו את הרקע לכתובה של הרמב״ם בנושא הזה ואת החשיבות הגדולה של הבירור בעניין הזה. אז בואו נראה את המשפטים הראשונים, מתוך זה ניכנס לעניין. אומר הרמב״ם כך, אני מקדים ואומר, אנחנו לא נלמד פה ממש כל שורה פה בהקדמה. כמובן אנחנו נקרא בפנים, ומה שניתן לדייק ממה שאנחנו נקרא בפנים אנחנו נתייחס, אבל יש פה כל מיני תחומים שהרמב״ם נכנס אליהם שאנחנו לא ניכנס אליהם. אנחנו מתוקדים בנושא המרכזי, שזה התורה שבעל פה המסורה בידינו. דע כי כל מצווה שנתן השם למשה רבנו ניתנה לו עם פירושה. היה השם אומר לו המקרא, ואחר כך אומר לו פירושו ועניינו, ומה שכולל זה המקרא המחוקם. והיה תואר לימודו לישראל כמו שאספר לך. היה בא לאהרונו ונכנס אליו תחילה אהרון. זה הספר שאני משתמש בו? כן. מה זה? יש שם הספר שאני משתמש בו. לא, לא, זה שלך. לא, נכון, בסדר. לא, אתה יכול לכתוב. היה השם אומר לו המקרא, ואחר כך אומר לו פירושו ועניינו, ומה שכולל זה המקרא המחוקם. והיה התואר לימודו לישראל כמו שאספר לך. היה בא לאהרונו ונכנס אליו תחילה אהרון, והיה קורא לו המקרא נתון פעם אחת, לומדו פירושו, אחר כך מסתלק אהרון, חוזרים עם משה רבינו, עושים אחר אלעזר ואיתמר, מסתלקים שניהם וכולו, עושים 70 זקנים, למדם משה, ונכנסים אחר כך המון העם, כל מבקש השם, וקורא גם להם, עד שישמעו הכל ממנו. נמצא אהרון שומע המקרא הזה 4 פעמים ממשה, שני בנו שומעים אותו ממנו 3 פעמים, זקנים פעמיים, מסתלק אהרון וכולו וכולו. הרמב״ם פה מתאר מה היה אופן הלימוד, ואני מדלג לשתי השורות האחרונות פה. נמצאו העם שומעים זה המקרא 4 פעמים, גם כן פעם עם משה, שנייה מאהרון ושלישי מבנה ורביעית מ-70 זקנים. טוב, מה אנחנו רואים פה בדברים של הרמב״ם? אני הייתי מחלק את הדברים האלו לשני חלקים. אחד, איך משה רבינו בעצמו למד את התורה שבעל פה, והדבר הנוסף זה איך עם ישראל למד את התורה שבעל פה. נתחיל משה רבנו, זה המשפט הראשון. דע כי כל מצווה שנתן השם למשה רבנו נתן לו עם פירושה. אם נשים לב, הרמב״ם מדבר פה על המצוות הכתובות בתורה. רק נחדד את זה יותר. בוא נתאר את ההשגה של משה רבנו. משה רבנו אומרים שהייתה לו מדרגת נבואה, לא ניכנס כרגע, מדרגת נבואה יוצאת דופן, מיוחדת במינה, נקראת נבואת פה אל פה. זה שיא היכולת האנושית במדרגות הנבואה, אין שום אפשרות להיות שייך למדרגת נבואה יותר גבוהה מהמדרגה הזו. ונוסיף על זה, גם אף אדם לא הגיע עד משה רבנו למדרגה הזאת, וממשה רבנו עד היום אין אדם שהגיע למדרגה הזאת של הנבואה. זאת אומרת, גם ניקח את גדולי הנביאים, ניקח את הנביא ישעיהו, חז"ל אומרים, מתארים את מדרגתו הגבוהה, לא הגיע למדרגת משה רבנו בנבואה. טוב, עכשיו, משה רבנו דרך המדרגה של הנבואה, ונסביר קצת יותר את ההבדל בין נבואה לבין שכל. כשאנחנו משיגים את האמת, יש לנו כלים שבעזרתם אנחנו משיגים את האמת. ניתן דוגמה. כשאני אומר אמת, הכוונה אמת במושגי האדם על פי יכולת ההשגה שלו. בעיקרון, הרבה מהישויות החומריות, מה שנקרא עולם החומר, ההשגה שלנו אותם היא בעזרת שני כלים. אני אומר הרבה כי יכול להיות שיש המון ישויות חומריות שאנחנו לא מצליחים להשיג אותם, אנחנו לא מכירים את קיומם, תכף אני אסביר גם למה. אבל בעיקרון את הישויות החומריות אנחנו משיגים בעזרת שני כלים, החושים והשכל. כן, לדוגמה. נניח שאתם מסתכלים על השולחן שלפנינו ואתם אומרים, בשולחן הזה יש 8 פריטים. מאיפה יש לכם הכרה, מאיפה אתם יודעים שיש בשולחן הזה 8 פריטים? אז התשובה היא שיש לכם חוש שנקרא חוש הראייה, בעזרתו זה יכולת מסוימת בנפש. כשנגיע 8 פרקים אנחנו נעמיק יותר להבין את היכולות האלה. יש יכולת מסוימת בנפש להכיר בקיומה של ישות
שהיא נראית או נתפסת אצל בחוש הראייה. חוש הראייה שלנו עובד דרך האיבר שנקרא עין. דרך האיבר שנקרא עין, החוש הזה מכיר באותם ישויות חומריות שנראות דרך העין. אחרי שהעין שלנו, זאת אומרת, אחרי שהחוש הזה קלט את הישויות האלה, בא השכל ומגדיר אותם. סביר להניח, סביר, אני לא יודע. שאם היינו שמים פה, הייתי, במקום לשאול אתכם, היה פה קופים, או לא יודע, או צבים, לא יודע, או שבלולים. ונניח שיש להם חוש ראייה, לשבלולים, והשבלול היה רואה פה איזשהו משהו, מאוד יכול להיות שהשבלול היה רואה פה איזה, אולי איזשהו מין ערימה, אני לא יודע בכלל אם הוא יודע להבחין בצבעים, אני לא יודע אם הוא יודע להבחין בגדלים, אפילו בחוש הראייה שלו. אבל בטח שלא היה לו שכל להגדיר, יש פה שמונה פריטים וכו'. ההגדרה הזאת, שמונה פריטים, בגודל כזה, בגודל כזה, הגדרות של השכל. כן, זה בעצם, הקליטה שלנו את עולם החומר, היא על ידי שני כלי ההכרה, החושים והשכל. למה אמרתי הרבה מעולם החומר ולא את כל העולם החומר? כי יש חלק מעולם החומר שאנחנו לא קולטים אותו בחושים. אנחנו יודעים על קיומו. בואו ניתן לכם דוגמה. גלים אלקטרומגנטיים. אף אחד לא ראה את הגלים האלה. גם לא במיקרוסקופ. לכן אמרתי חיידקים. חיידקים אפשר להגדיל את יכולת ההדשה, להגדיל את ההדשה לא כמו הדשת העין, שיהיה לנו הדשה יותר גדולה, ובזאת זה אנחנו נוכל לראות אפילו את החיידקים. לראות דרך חוש הראייה. אף אחד לא ראה גלים אלקטרומגנטיים, אף אחד לא ראה אותו. מאיפה יודעים על קיומם? יודעים על קיומם כי יש איזשהו חשבון של השכל שמפרש איזשהו ניסוי שניסו, כלומר יש ניסוי שנקלט בחושים, יש מציאות שנקלטה בחושים, ואין הסבר למציאות הזאת, אלא אם כן נגיע למסקנה שיש גלים אלקטרומגנטיים. למרות שלא ראינו אותם. יודעים על קיומם דרך ההיגיון, כלומר דרך השימוש בשכל, בדרכי השכל להכריח את קיומם של הגלים האלקטרומגנטיים. אתם יודעים שאף אחד גם לא ראה זרם חשמלי, אף אחד גם לא ראה איך האטום בנוי. לא ראו את זה. איך שלא בני אדם, את המדענים הכי בכירים בעולם, האם פעם הם ראו את הפרוטון שבאטום? אף אחד לא ראה דבר כזה. אף אחד לא ראה אלקטרון, ואף אחד לא ראה אלקטרון מסתובב סביב הפרוטון. אף אחד לא ראה דבר כזה בעולם. אז מאיפה יודעים שזה ככה? אחרי כולכם מכירים את התמונה של האטום. נכון? אתם מכירים את התמונה הזאת, איזה כדור קטן, ומסביבו איזה המון קשקושים כאלה. נכון? שזה התנועה של האלקטרון. רוצים להמחיש לנו את זה, עשו הרבה קשקושים מסביב, אומרים, זה האלקטרון שמסביב לאטום, לפרוטון, לגרעין. אף אחד לא ראה את זה. גם אין מיקרוסקופ שמסוגל להראות את זה. אלא מה? היה תופעה מסוימת, פיזיקלית, שאותה ראו, וניסו להבין למה רואים את מה שרואים, זאת אומרת, מה הגורמים למה שרואים, וגם המסקנה צריך להסביר שיש חלקיקי חומר כאלו קטנים, שככה הם בנויים, ועל ידי זה אפשר יהיה להבין את התופעה. בסדר, נכון, זה הכלי, איך קוראים לכלי הזה? הכלי הזה נקרא חושים ושכל, שני כלים, שבעזרתם אנחנו מכירים את עולם החומר הידוע לנו, עולם החומר הידוע לנו. צריך להניח שיש הרבה מרחבים של עולם החומר שלא ידועים לנו, כמו שהניסיון לימד, שבעבר חשבו שהם יודעים איך כל עולם החומר בנוי, וככל שהזמן עבר, אז בני אדם קצת נהיו יותר ענבים והבינו, אנחנו לא בדיוק חשבנו שאנחנו יודעים, אנחנו לא בדיוק יודעים, מדבר שמה שחשבו זה נכון, זה לא נכון וכולו, זה שני הכל. זה נקרא חוכמה. מה זה נבואה? נבואה זה יכולת נוספת של השגה שקיימת אצל האדם, מעבר ליכולת של השגה של האמת שקיימת אצל האדם, ושל הכרת האמת שקיימת אצל האדם. התופעה הזאת פסקה בעולם מתחילת בית שני. כן, פחות או יותר בערך לפני, בערך 2500
500 שנים. הנביאים האחרונים שהיו בעולם היו חגי, זכריה ומלאכי. מאז פסקה התופעה הזאת. אם יספרו לכם על מישהו שהוא נביא, אני אומר, שקרן. אין את התופעה הזאת. עכשיו, מה זה הנבואה? הנבואה זה גם יכולת השגה, שגם אצל בן האדם, השגת אמת, שגם אצל האדם, שבתנאים מסוימים, תנאים מסוימים, צריך להיות עם כישרונות מסוימים, צריך להיות עם מצב נפשי מסוים, נפשי, רוחני, מוסרי, לא נכנס כרגע לתנאים לזה. לכן אני אומר באופן כללי, עם תנאים מסוימים, כדי שהאדם יצליח להכיר את האמת דרך הכלי שנקרא נבואה. בסדר? עכשיו נתקדם. בואו נחזור למשה רבינו. משה רבינו הגיע לשיא השיאים ביכולת האנושית של המיצוי של היכולת הנבואית, של יכולת ההשגה הזאת. כן, זה כמו שניקח את השגת החוכמה, לא השגת הנבואה. אז אנחנו יודעים שיש פערים בין האנשים ביכולת של החוכמה, נכון? יש אנשים מאוד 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 חכמים, ויש אנשים חכמים באופן ממוצע, ויש אנשים שהם פחות מהממוצע וכולו, כן? יש יכולות שונות ביכולת ההשגה של החוכמה. ככל שהיכולת יותר גדולה, אז יכולת ההשגה מתעצמת. כן, אז ההשגה מתעצמת. זאת אומרת, יש דברים שבעלי יכולת מפותחת של החוכמה יכירו וישיגו, ובעלי יכולת רגילה לא יכירו ולא ישיגו. כן, זה המדע. כלומר, היום אנחנו יודעים גם כן שיש תחומים בחוכמה. כלומר, יש חכם שהוא ממצא את היכולת של החוכמה שלו בהשגות מסוימות של החוכמה. נניח בהשגות פיזיקליות, ששנים בהשגות בוטניות, יש שלישי בהשגות ביולוגיות, יש רביעי בהשגות מתמטיות, וכולו כל מיני השגות של החוכמה. נחזור להשגה הנבואית. ההשגה הנבואית צריך לדעת שהיא, כמו שאמרנו, לא קיימת בעולם כבר כמעט 2500 שנה, בעזרת השם היא תחזור, כשאנחנו נחזור לעצמנו. כן, כשאנחנו, עם ישראל, נחזור לעצמנו, נהיה שייכים כעם לתורה, יראת שמיים והנהגה לאומית. כשתכוון את המסר למגמות של התורה, אז תחזור הנבואה. זה אחד מהתנאים הבסיסיים שצריכים להיות בשביל הנבואה, שהמדרגה של עם ישראל תהיה, הכללית, הלאומית, תהיה מסוגלת להצמיח מתוכה את המדרגה של הנבואה. כמובן, לא כולם יהיו נביאים, אבל מתוך המדרגה הכללית שהיא מפותחת, אז יש יחידים שמגיעים למדרגת הנבואה. נחזור למשה רבינו, הוא השיג השגה במדרגה של הנבואה המיוחדת שלו, ומה זה אומר? זה אומר שהוא משיג, נניח, בוא ניקח את פרשת קורבן התמיד. הוא ידבר השם למשה, צו את בני ישראל, מותר להם את קורבני לחמי, לריח נכוחי וכולו. כלומר, הוא משיג מהקדוש ברוך הוא שיש קורבן שצריכים להקריב אותו שתי פעמים ביום, והקורבן הזה צריך להיות עשוי בכך וכך, וזה התנאים, וזה ההגדרות שלו וכולו וכולו. צריך להבין, לפני שהוא השיג את הדבר הזה, לא הייתה הידיעה הזאת שיש בכלל עניין בפעולה כזו, במעשה כזה. עכשיו, אחרי שמשה רבינו השיג את ההשגה הזאת, הוא גם נצטווה לכתוב את זה. כך נוצרה התורה שבכתב. אני מדבר עכשיו על התורה שבכתב, כמו שאמרנו שהרמב"ם מתייחס לתורה שבכתב ההלכתית. כי בתורה שבכתב יש לנו גם כל מיני תיאורי מאורעות, לא הלכות. כל ספר בראשית הוא תיאור מאורעות. בספר שמות יש המון תיאורי מאורעות, יש גם מצוות. בספר ויקרא יש המון מצוות. בספר במדבר יש קצת מצוות, ויש הרבה תיאורי מאורעות. בספר דברים, יש חזרה על כל מיני ענייני מצוות וקצת חידוש של מצוות וכו'. טוב, אחר כך, כשמשה רבנו משיג את מה שאמרנו, את אותה השגה, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לכתוב את זה, אני מצייר את זה בכוונה בצורה ציורית כזאת, יש למשה רבנו כרגע טקסט כתוב. טוב, הוא עכשיו מתחיל לקרוא את הטקסט הזה, מתחילים להיות לו שאלות. להבין מה שכתוב בטקסט הזה. איך הוא יודע לפרש את הטקסט הזה? אומר הרמב״ם,
משה רבנו גם הייתה לו השגה נוספת של הפירוש של הטקסט הזה. כן? של הפירוש של הכתוב. ההשגה הנוספת שהיא מפרשת למשה רבנו את מה שכתוב, נקראת תורה שבעל פה. תראו, זה המשפט הראשון. כל מצווה שנתן השם משה רבנו נתן לו עם פירושה. היה השם אומר לו המקרא, מה זה המקרא? הפסוקים, הכתוב, ואחר כך אומר לו פירושו. ועניינו, ומה שכולל זה המקרא המחוקם. עכשיו הרב מדייק ולא אמר שכבר משה רבנו בהתחלה כתב את זה. כן? יכול להיות שבהתחלה משה רבנו היה רואה את הכתוב, הוא היה יודע אותו, כאילו הוא כתוב לפניו. אבל עדיין הוא לא כתב אותו. מכל מקום זה שני עניינים. יש את המקרא, מה שאמור להיות כתוב, או מה שכבר נכתב, אם הוא אמר לו במפורש באותו זמן לכתוב, והפירוש של הכתוב הזה. למה צריך לפרש למשה רבינו? כי כשהוא קורא את מה שכתוב, מתבונן בעיקרה לזה במה שכתוב, עולים כל מיני ספקות, מה בדיוק הכוונה של הדברים. ויש דברים שבכלל הוא לא היה מצליח להבין אותם, כמו לדוגמה, היו לתוטפות בין עיניך. מה זה תוטפות בין עיניך? מה זה הדבר הזה? לא תתפז, תלבש שעת נז. מה זה שעת נז? לא יודע. כתוב, בסוכות תשבו שבעת ימים. מה זה בסוכות? מה זה סוכה? מה זה סוכה? לא יודע. הוא יכול לעלות כל מיני אפשרויות. מה היה? הקדוש ברוך הוא לימד אותו. עכשיו תראו, מי היה המלמד של משה רבינו? הקדוש ברוך הוא. זה המלמד הכי טוב שבעולם. וגם התלמיד הכי טוב שבעולם. משה רבינו. היה תלמיד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בתורה שבכתב משה רבינו שווה לכולנו. כי אחרי שזה ניתן לו, אז זה ניתן לכולם באותה מידה. אבל עכשיו צריך לנסות להבין מה כתוב פה. אז המלמד שלו היה ריבונו של עולם. אין שביתות, אין זה, אין שום דבר. טוב, עד כאן.